היינו עושים מעין חסמי פתע כאלה, מחסומי פתע בכל מיני דרכי עפר באזור כזה של גבעות, באזור של ג'נין, ומחסום כזה איכשהו נראה, זה בעצם עומדים כמה חיילים על דרך עפר כזאת, ועובר איזה רכב, או עובר איזה טרקטור, או כל מיני דברים שעוברים שם בין הכפרים, בכלי רכב, או הולכי רגל, ואז אחד החיילים עושה, או מורה לאנשים או לכלי רכב שמתכוון לעצור, משהו כמו 15-20 מטר לפני שהוא מגיע לחיילים עצמם, ואז אחד-אחד מורים לו להתקרב, ואז בודקים אותו, או נותנים לו לעבור, בודקים אותו תעודת זהות באופן הזה. עכשיו, באחת הפעמים, זה אזור של אוכלוסייה פלסטינית, חקלאית, והיו עוברים שם גם כל מיני חקלאים זקנים, כאילו בגילי ה-60, 70, 80 לחייהם, שהיו נוסעים על טרקטורים הולכים ברגל, ובאחת הפעמים הזאת אני זוכר שאיזה פלסטיני נוסע על איזה טרקטור ישן כזה, אולי היה בן 70 או משהו כזה, זאת אומרת באמת בן אדם מבוגר, נוסע על איזה טרקטור, והחייל צועק לו, זאת אומרת חייל שלי שהיה אמור לעצור, הוא צועק לו לעצור, והוא לא שומע, הוא לא רואה, הוא לא מבין, הוא לא ממשיך לנסוע לאט עם הטרקטור, כזה טרקטור שנוסע 4 קמ"ש בערך, נוסע לאט, והחייל הזה, הוא כל כך נלחץ, הוא כל כך התעצבן, התחיל צרחות מטורפות, כאילו, על ה... ממש כאילו עוד שנייה הוא דורך את הנשק, כאילו, ומכוון עליו. ואני בא אליו ואני אומר, תגיד, אתה השתגעת? מה, זאת אומרת, תראה כאילו על מה אתה, על מי אתה מכוון את הנשק. כאילו, אתה רואה שהוא לא מבין אותך, או שהוא לא שמע אותך, או מין איזה משהו כזה. אז הוא אמר, סליחה, כאילו, מין, זאת אומרת, יש משהו ב... מין משהו בסיטואציה הזאת שבאמת שכאילו שנראה לי שהופך אותך לאטום באופן כזה שמה שאתה רואה זה רק את ה, מה שאתה רואה זה רק את ה, רק את ה, איך צריך לעשות את המשימה. ואם מישהו אמור לעצור 15 מטר לפני המחסום ואיזה פלסטיני זקן שנוסע על טרקטור עבר את זה בשני מטר, אתה יכול להתחרפן. על מה?